ערב טוב, ברוכים הבאים למפגש משורר עם המשורר רוני סומק. שמי גלעד מאירי, מאוד מאוד שמח להיות כאן ביחד עם רוני, שהוא קודם כל חבר, משורר ובין המשורים המשמעותיים והמשפיעים ביותר היום בישראל. אתה הכנת את אלג'יר באיזשהו פורמט של חוברת לפני שהוא יצא, חוברת יפהפייה שהוצאת בכמה עותקים בודדים, שבעצם כאן אתה מתאר את המהלך של המפגש שלך עם, עם עולם הספרות ועם העולם דרך הפרסומים השונים. מבחינתי זהו מסמך, זו ראיה כנגד המצב של הספרות, או בעד, לפי מה שאתה אומר, בעד כיוון אחר. אתה בעצם ממליץ למשורר היום, תשמע, תחפש לך את מדור האופנה. גם, נכון, הבישור, גם. כי בעצם, קודם כל סגרו אותנו, חנקו אותנו, גמרו אותנו במדורי הספרות, ומה עוד, ועל דרך החיוב, יש לנו עוד הרבה מאוד במות אחרות שמשמעותיות ואפילו יותר רלוונטיות. נכון. עוד כי יש לך קהל אחר. דורית הראתה לשיר שבו היא מתארת מועדון צלילה. יש עיתון שהיה, אני מקווה שעוד קיים, שנקרא ים, שעורך אותו דוד פילוסוף שהוא מצלם צלילה. פילוסוף פעם פנה אליי, אמרתי, שמע, קראתי שיר שלך שאתה אומר, אם תגזרי במספריים את גלי הים, תן לי את השיר לחוברת. עכשיו, למה? כי הקהל שבא לצלול פתאום ישמח לגלות שיש לו שירים על צלילה. כל שיר, לדעתי צריך לצאת מתוך להיות גם בגטו הזה שנקרא מוסף ספרות והכל, אבל למצוא גם את הקהל שמדבר בשפה אחרת, כיוון ששירה זה לא משהו מחתרתי. אבל יש הנחת יסוד מוקדמת לזה, שקודם כל השירים מדברים על נושאים יומיומיים. זאת אומרת, אם השירה הייתה נשארת עדיין בנוף, ובאהבה, נו, דחילה, כאילו אתה יכולה בכלל לעשות את המעשה הזה, לצאת מהמועדון האקסקלוסיבי הזה, ללכת בעצם לדיסקוטק, שזה בעצם שירים שעוסקים באופנה, בספורט, ועוד בעצם החומרים של השירה השתנו, והודות לכך בכלל היה אפשר לעשות. אבל גילה, זה לא החומרים, זה גם היחס לחומר. אתה יודע מה? אין ילד שעושים כמה שהוא מצחיק. למה אנשים מבוגרים לא כולם מצחיקים? אני אגיד לכם למה. כי מגיע ילד, מספר בדיחה בכיתה, ואז אומרת לו המורה, למה אתה צוחק? שתף אותנו שכולנו נצחק, ואז הוא מבין שהוא מספר בדיחה, זה אסון, הוא צריך להתנצל. עכשיו, זה גם מה שקורה בשירה, אתה נכנס לבית ספר. מתי, שאלה, מתי קוראים שירה בבית ספר, לפני כל בית ספר, בכל רם? בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בערב יום הזיכרון לחיילי צה"ל, בערב יום הזיכרון, עכשיו נוסף גם רבין. אני הייתי חצי מהצמד, אנחנו מגש הכסף. שלוש שנים עמדתי עם בריסטול שחור, עליו מודבק השיר, כל בית ספר בדום, הדגלים בחצי התורן. אם אחרי זה אני קורא, לא כותב שירה, זה גובל בנס. עכשיו נכנסים המורים וגם הטובים ביותר, וזו טעות שגם אני עושה. מה המשפט שהם אומרים? בואו ננתח את השיר. עכשיו, יושבת איתנו פה משוררת שהיא גם רופאה, והיא יודעת שלפני כל ניתוח עושים הרדמה. אחרת זיכב. עכשיו, אתה אומר לתלמיד, בואו ננתח את השיר, מה הוא חושב? שהולך פה עכשיו להיות פציאל. למה שהוא יצחק? זאת אומרת, העניין... מה? שלא לדבר על אדם. לא לדבר על אדם. זאת אומרת, העניין הוא להוציא את השירה, לדעתי, וזה קמפיין, להוציא ספר על שירי כדורגל בהוצאת מדיה 41, כיוון שהוצאת מדיה 41 הוציאה קודם ספר על מכבי תל אביב, ופה אני אומר על ביתר, זה קצת חילול הקודש, אבל גם על ביתר, אבל העניין הוא לפרק את הסדר של הדברים האלה, וזה כמובן בא גם מתוך ידיעה שאלה החומרים ש... אני חושב שהם החומרים הנכונים. אז אני לא מדבר על... השפה של השירה היא תמיד שפה של השירה. האינטימיות של השיר היא בשורות הקצרות והמנוקדות, בעיתון, בספר, באנתולוגיה. אבל לפעמים אתה רוצה לראות א', מה קורה לזה בטריטוריה אחרת? מה קורה שאתה כותב שיר על ילדי עובדי הזרים ומתפרסם בעיתון העיר בקמפיין שהם עושים על ילדי עובדי הזרים?
מה קורה לשיר שהוא על אותו פח הזבל, מה קורה לשיר שהוא על הזמנה לחתונה, וגם לפעמים יש חשק לראות מה קורה לשיר שהוא פוגש מוזיקה, שהוא פוגש אומנות. פה אבל צריך הרבה מזל, וכשנגיע לקטע הזה אני אספר כמה בר מזל אני שהפגישה שלי באומנות עם אומן ענק כמו בני אפרת.